פשטה, מונח זרקה, מונח סגול, מונח רביעי. מפח פשטה, זקיף קטון, זקיף גדול. בחתי פחה, מונחת נחתה, פזה, איך זה הולך? פזה, איך זה? פזה, איך זה? פזר. בחודש השלישי לצאת בני ישראל ממצרים. לא כתוב ממצרים. מארץ מצרים. ביום הזה, לא ביום. ביום, לא, דייק. ביום, מה יש מתחת לבית? ביום הזה, בואו, ביום הזה מה? באו, כן, זה כאילו מספר, כן. באו, מדבר סיני, בסעו, איך? בסעו, עוד פעם? ויסעו, עוד פעם? אתה יודע מה הסרט הבא שאני עושה? על דיסלקציה. בגלל ניני. גם אתה יכול לשים בפנים. גם את תמיר, גם את נילי. אגב, אצלנו כולם במשפחה... אתה יודע? מה? נילי עשה מבחנים ממש קיבלה זמן, להארכת זמן. בבגרות ובמבחנים. אז מה, מאיפה מגיעה הדיסלקציה? זה משהו גנטי אצלנו? כן, ינודניק. אבל לי אין. אני לא חטפתי את זה. נו, מה לעשות, אתה יוצא מן הכלל. כשאתה קורא ספר, כשאתה קורא עכשיו ספר, אתה קורא רצוף? אם אני אגיד לך לקרוא, אתה תקרא רצוף? או שזה השורות יתבלבלו קצת? לא יותר. כמה פעמים אתה קורא אותו? כן, קורא לך, זה נכון גם, קורא לך פעם שאתה קורא שורה, אתה גמרת לקרוא שורה 2 ופתאום אתה אומר, רגע, מה קראתי? אתה קורא את זה עוד פעם. קורא? טוב, הנה, אנחנו מומחים, תמיר ואני, אתה רואה? אבל איך אתה הסתדרת כל השנים האלה בבית ספר? כל הזמן טקסטים, גמרא וזה? אם תסגור את המצלמה, אני אספר לך. וואלה, יש לי סיפור. אם היית שומעת את הסיפורים, איך עברתי בגרויות. מסתבר שאפשר להצליח בחיים עם דיסלקציה. קודם כל תסתכלי על העט, זה הרגיל שלנו. את עושה את זה כבר גם לבד, נכון? בבית? מה? נולדתי עם דיסלקציה קשה מאוד. דיסלקציה שלפי דבריהם אין יותר קשה ממנה, וזה אומר שאני לא יכולתי לקרוא ולא יכולתי לכתוב. עכשיו, כאשר אני אומר לא יכולתי לקרוא, זה לא בערך לקרוא כמו שאתה מציין שהבן שלך. הבן שלך יכול לקרוא, רק יש לו קריאה משובשת. אני לא יכולתי. אני לא הבדלתי, לא ראיתי את ההבדל בצורה בין האותיות. זאת אומרת, א', ב', ג', ד', נראה לי הכל אותו דבר. לא ראיתי את ההבדלים ולא הבנתי את המשמעויות שלהם. וכתוצאה מהעבודה שאני עשיתי עם סטנלי אבלמן, אני ביום אחד יכולתי לקרוא בצורה שוטפת. עכשיו, תן לי לחיצת יד, ואני אגיד לך מה אני רוצה. אם אתה באמת רוצה לפתור את הבעיה שלך, של הקריאה, תן לי חזק עד שידי תישבר. אם אתה לא רוצה, אז אתה כמו לפלף כזה. נו, מה אתה? זה בינוני, זה לא חזק, נו. עוד יותר. וואו, הוא רוצה, יפה. עכשיו, אני גם אעשה לך חזק. קשה לך או זה בקלות אתה עושה? לא, זה קל. מה? קל. זה לא קשה לך, נכון? תסתכל עוד קצת. יופי. יש לו בר מצווה בעוד שנה. הרבה זמן. הוא יוכל לקרוא בתורה? כן. כן? אני לא מרגיש ככה. מה? אני לא מרגיש ככה. עכשיו אתה לא מרגיש ככה, אבל אחרי שנעבוד קצת, פתאום כן תרגיש ככה. אני רוצה, אבל אני לא מרגיש שאני יכול. תראה, אני רציתי להגיד לך משהו מאוד מאוד אישי, הרבה מאוד הורים לא מודעים לכך.
והדבר הוא הנושא של הביטחון של הילד. יש כל כך בעיה קשה לילד שלא יודע לקרוא, שזה כל כך פוגע בביטחון שלו, בשני מובנים. גם במובן האישי, איך אני ביחס לכולם, וגם איך הוא מסתדר בכיתה. הוא מרגיש שהוא אחר. והאחר הזה לא בצורה של חיובית, נתפסת אצלו, אלא בצורה שלילית, שאני נחות מכולם. ועם זה הוא קם ועם זה הוא הולך. וזה דבר קשה מאוד. התפקיד של ההורים, וכאן באה דמות של אבא, כי הבן הרבה פעמים מזדהה עם האבא, זה מאוד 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 לחזק את הנקודה החזקה, את הנקודה הזאת של הביטחון עצמי. ויש מיליון דרכים איך לעשות את זה, אבל אחד מהדרכים זה פשוט לחזק אותו בדברים נוספים, ולהנמיך את החשיבות של הקריאה, שלא ירגיש מתוסכל. אנחנו במפגש היכרות, זה לא שיעור, זה היכרות, זה קצת לראות, להכיר, לבדוק. קודם כל, למה נתנאל אתה פה? כן, רוצה ללמוד תופים. כן? אתה רוצה ללמוד תופים? באיזה גיל אתה כבר רוצה ללמוד תופים? שנה? שנה, יום אחד קמת בבוקר ואמרת לעצמך, אני רוצה ללמוד תופים? כל הזמן. כל הזמן? כל החיים שלך? מגיל קטן? אוקיי. אז אמרנו לו, בוא נתחיל עם פסנתר, כי יש לנו בבית. אוקיי. התחלנו, והוא למד את זה לשנה, אבל לא משך אותו. טוב. בוא נשים מוזיקה. מה אתה רוצה לשמוע? עברי, לועזי, חסידי, מה אתה אוהב? נגיד בית הבובות בית הבובות. וכנסיית השכל. נשיאת השכל. אוקיי. נשיאת השכל, איזה שיר? מעל הים, שום דבר לא יפגע בי. שום דבר לא יפגע בי. אוקיי. מה שאתה רואה זה שהוא פיקס עם השיר, הנקישה שלו היא מדויקת ברמה מאוד גבוהה. אני לא אראה לכם פה סרטונים שאני מצלם תלמידים שהם לא ליד המוזיקה. מדהים! וואו, וואו. נו, מה יש להוסיף? תגיד. לא רואים? נתנאל מאוד מרגש. קודם כל, רמת הקצב שלו היא גבוהה מאוד לממוצע הקיים פה מבחינת תלמידים שבאים להתקבל, אז הוא היה מהגבוהים. שנתנאל יש אחיזה מאוד טובה, יש לו ידיים טובות. כושר גופני, אנחנו נצטרך לדבר על זה. קצת יציבה. חטא, מהר. חטא, וו, וו, למד, צדיק. חולצה. יפה מאוד. עכשיו, עוד מילה. שין, מם, יוד, מם. שמים. מה זה עוד יכול להיות?
סמים, אם אני שם מתחת לשין קמץ. נו? שמים, שין, מם, יוד, מם. שם- גם מתחת תן לי, ממש. שמיים, יפה, שמיים. מילה חדשה.